נהג מונית מירושלים, רענן גורמס, היה בטוח שכבר ראה הכל בשנותיו על הכביש, אבל דבר לא הכין אותו לתאונה שהיה עד לה ביום חמישי האחרון. שלום לך, רענן. שלום וברכה, דס, מה שלומכם? אז אתה נוסע בכביש 9 ביציאה מירושלים, מה אתה רואה? בעצם לא הרבה, כי הרכב שבא משמאלי היה מחוץ לשדה הראייה שלי. וכשהוא כבר נכנס לשדה הראייה שלי, זה היה ברגע שהוא התחיל לזגזג ימינה שמאלה ופגע ברכב המסחרי. משם הוא עף מעל אי התנועה, לכביש ממנו הוא בא, ונעצר במעקה הבטיחות השמאלי, בגב של רכב שבלם שם. בוא נראה את הצילומים שאתה תיעדת, מיד אנחנו נחזור לשוחח. איזה תאונה אחי של מטומטם. רענן, יש מצלמות קבועות אצלך בהמונית? כן, יש לי מצלמה שמצלמת את חזית הרכב, בעצם את מהלך הנסיעה, ומצלמה נוספת שמצלמת את פנים הרכב. ואת זה, את המצלמות האלו אתה מתקין כדי לתעד תאונות, ומשם אתה מעלה את זה לדף הפייסבוק שלך, נכון? נכון מאוד. למה? ראשית ליצור מודעות לתאונות הדרכים, שאנשים קצת יורידו את הרגל מהגז, שיהיו קצת יותר מודעים בעצם למעשים שלהם, שדברים כאלה יכולים לגרום להרג. ואתה מרגיש שזה אכן מסייע לך במטרה? לפי כמות התגובות המטורפת שקיבלתי, כן. כן. ואפילו אם מנעתי תאונה אחת, את שלי עשיתי. אגב, המשטרה מרימה את הכפפה ומשתמשת צילומים שלך? לא בהתחלה. התגובה הראשונית שלהם הייתה די מנפנפת. באמת, הם שלחו תגובה, יישר כוח, הם מעשים יפים, אבל תשאיר לנו את העבודה במילים יפות. ולא פותחים תיקים, לא מבקשים ממך את התיעודים שלך? לא עד היום. רענן גורמס, אגב, לגבי התאונה הזו, כן, הם הודיעו שהם יפתחו בחקירה אחרי שהעלית את הצילום הזה לרשת. רענן, סע בזהירות, תודה. הרבה תודה לכם, תודה.